האנשים בתערוכה הזו ממש לא השתעלו בגטו. הם היו חזקים, מצליחים, ממש סלבס עולמיים, שיצאו עם הבחורות הכי יפות ומיליונים העריצו אותם. בתחילת המאה ה-20, לא פחות מ-29 יהודים היו אלופי העולם באגרוף. אז ענף הספורט הפופולרי בתבל. היהודים היו צריכים להגן על עצמם. הם חטפו מכות ברחוב פעם אחת, פעם שנייה. בפעם השלישית הם כבר החזירו. ולא רק שהם החזירו, הם החזירו הכי חזק בשכונה. ולפתע הדבר הזה הפך לאופציה לפרנסה. בני ליאונרד מניו יורק היה אלוף העולם הבלתי מנוצח במשך 10 שנים. הספורט היה עבור היהודים דרך להתקדם בסולם החברתי ולא רק באמריקה. ויקטור פרץ מתוניס היה בשנות ה-30 אלוף העולם הצעיר ביותר בהיסטוריה. לקבלת הפנים אחרי שזכה באליפות הגיעו 100,000 איש. חודש לפני כן בא לביקור ראש ממשלת צרפת. 10,000 איש היו, זה הכל. זה רק מראה את היחס לניצחון הגדול הזה. איפה את רוצה את זה? הדבר המדהים בסיפורים האלה הוא שרובנו כלל לא מכירים אותם, לא שמענו עליהם. אולי כי לציונות כדי לקבל מדינה היה אינטרס להראות שהיהודי הוא מסכן ונרדף. ההצלחות האלה לא התאימו לנרטיב. רק ב-2012 זוכים סוף סוף האלופים היהודים לתערוכה בבית התפוצות. חייבים לשבור סטריאוטיפים. אם ברצוננו להיות עם נורמלי, אנחנו צריכים להבין שיש לנו את זה, יש לנו את הכוח, יש לנו את היכולת, ולא רק ברמה של אנחנו יותר חזקים, אנחנו פשוט נורמליים. אבל לאף עם נורמלי אחר אין סיפורים כמו על ויקטור פרץ, אלוף העולם התוניסאי, שנשלח לאושוויץ והתחרה בקרבות ראווה מול הנאצים. או אלפרד נקש, שיאן עולם בשחייה, כוכב על בצרפת, שגם הוא נשלח לאושוויץ, משפחתו נרצחה שם, אבל הוא המשיך להילחם. היו שם מאגרי מים במקרה של צריפה, בערך 15 מטר על 7-8, משהו כזה. הוא אמר לי, ניכנס למאגר מים כזה ונשחה, אמרתי, הרי זה אסור. הם יתלו אותנו, אז הוא אמר לי ככה, אם אנחנו לא עושים משהו כדי להוכיח שאנחנו עוד בני אדם, לא רק מספרים ולא עבדים, אלא בני אדם, לעצמנו ולאחרים, מה זה שווה בכלל? מה החיים שווים? האסירים האחרים עמדו מסביב לבריכה כדי להסתיר את נקש וקליגר מהשומרים הנאצים. אנחנו פשטנו מהר את הפיג'מות, נכנסנו למים ועשינו בריכות. כדי להראות להם שאנחנו לא מה שהגרמנים רצו שנהיה, אלא אנחנו עוד בני אדם עם רצון משלנו, עם תקווה משלנו, וזה באמת מה שזה עשה. נקש המשיך לשחות באושוויץ כדי לשמור על צלם אנוש, הוא שרד את מחנה המוות. ובאופן מדהים חזר אחרי השואה להתחרות, אפילו השתתף באולימפיאדת 1948. ואם הסיפור הזה נשמע לכם בלתי נתפס, מה תגידו על אלנה מאייר? ספורטאית יהודייה שהצדיעה במו על יד לאדולף היטלר, באולימפיאדה הידועה לשמצה בברלין 1936. אלנה מאייר נחשבת כסייפת הטובה ביותר בעולם במאה ה-20. גרמניה, בת לאב יהודי, זכתה בזהב באולימפיאדה ב-1928. וכשהנאצים חוקקו את חוקי נירנברג, אזרחותה הגרמנית נשללה. היא ברחה לארצות הברית. ב-1936 שקלו האמריקאים להחרים את המשחקים האולימפיים בברלין במחאה על חוקי הגזע הנאצים. בתגובה, הנאצים הציעו למאייר לחזור לגרמניה לייצג את המדינה, בעצם לשמש כעלה תאנה יהודי למשטר הנאצי. המשפחה של הסייפת עדיין הייתה בגרמניה, אבל זה לא היה השיקול המרכזי. אתם ספורטאים ומקבלים הזדמנות לייצג את המדינה שלכם, ולצורך העניין המדינה של אלנה מאייר היא גרמניה, ברגע השיא שלכם בקריירה, אולימפיאדה. תחשוב היום כמה ספורטאים היו מוותרים על החלום הזה להופיע באולימפיאדה ולייצג את המדינה שלהם. מאייר הופיע תחת הדגל הנאצי, לא מעט בגללה הקריאות לחרם על האולימפיאדה פשוט נעלמו. היטלר הצליח לנצל את המשחקים לתעמולה הנאצית. הסייפת זכתה במדליית הכסף, הצדיעה במו על יד על דוכן המנצחים והצטלמה עם היטלר. שנה אחר כך היא חזרה לארצות הברית,
אבל משפחתה נספתה בשואה. אני חושב שחובה עלינו כישראלים להכיר את הסיפור הזה. לפני שאנחנו ממהרים לשפוט אותה, בוא נשמע את הסיפור הזה. וזה, שאנחנו לא מכירים את הסיפור הזה, זה משהו שאני לא מצליח להבין למה. התערוכה תיפתח ביום ראשון, מופיעים בספורטאים שהתחרו עד 1948. עם הקמת מדינת ישראל, היהודים הם כבר פחות האנדרדוג שצריך להוכיח את עצמו מול הגויים. זה טוב מאוד לעם היהודי, פחות טוב להישגים הספורטיביים. האמא היהודיה שולחת עכשיו את הילד לרפואה או להייטק, ותערוכה על ספורטאים יהודים גדולים אחרי 48, תזדקק לחדר קטן הרבה יותר. נצא עכשיו להפסקה קצרה מיד אחרי בין היתר הדברים האלה. הנציג של טורקיה לאירוויזיון נאלץ להתנצל על יהדותו. אלי טביב, הבעלים של הפועל תל אביב, מבטיח המאמן החדש כאן כדי להישאר. רואים מיילים, יהיה גם במנה והמאמן הפועל תל אביב. ושידור מהצפון המושלג, מה עוד צפוי לנו בסוף השבוע?